אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון, עקבי הצון. אישה שרוצה לחזור בתשובה, היא צריכה לחזור למקורות. איך האימהות שלך התנהגו? איך הסבתא שלך בחוץ לארץ התנהגה? רבקה אימנו, מי שברך אנחנו אומרים, מי שבאח לימותינו, מה אנחנו אומרים? שרה, רבקה, רבקה אימנו, קודש קודשים. כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות. כל אישה, כל בת ישראל יכולה לחזור בתשובה, לא משנה אם אבא של הרמאי, אח של הרמאי, העיר של הרמאים, כולם רמאים, לא משנה מה, לא משנה מה, לא משנה מה. כי מה עשו בלק ובילעם? בלק ובילעם רצו להרחיב את עם ישראל, לא יכולים. מה אמר בילעם לבלק? אלוקיהם של ישראל שונא זימה, תלך תחיל את עם ישראל במה בזנות. מה עשה בלק? לקח את הבת שלו, כוזבי בצור, והכתיעו את כל הגברים. ואז מה קרה? פרצה המגפה. המגפה הזאת, רבותיי, באה במה? כאשר מכתים את עם ישראל בשמירת ברית קודש. בשמירת ברית קודש. אם ניקח את המילה המלאק, נראה שהמילים של המילה בלעם, מה יש לנו במילה בלעם? עין, מם. בלק, מה האותיות אחרונות? למד קוף. עין, מם, למד קוף. ביחד אם מחברים אותם, המלאק. המלאק. מי זה המלאק? זה בלק ובלעם, זה אנשים שמחתיים את עם ישראל. אנשים שכל המטרה של ללכת להחתיא יהודים בעבום גם הברית. בעבום גם הברית. כאשר בת ישראל הולכת בחוסר צניעות ומחתיאה את הגברים בפריצות, היא קליפת המלאק, היא קליפת ערב רב. השם ירחם ושמור ויציל. הרבה אנשים כביכול אומרים, איפה? לא נכון, הם מסכנים, תינוקות שנשבו. בסדר, בוודאי שתינוקות שנשבו. כמה בן אדם רוצה להיות תינוקת? כמה בן אדם רוצה להיות תינוק? אתה בן 40, 50, 60 שנה, אתה רוצה להיות עדיין תינוק? אולי נביא לך מוצץ, אולי נביא לך גם חיתולים, נביא לך פמפרס, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אלוקיהם של ישראל שונא זימה. ברגע שבת ישראל מחתיאה את הרבים בחוסר צניעות, היא קליפת עמלק. זה קליפת עמלק שמחתיאה את עם ישראל. אם היא מחתיאה בזרע לבטלה רחמנה לצלן, השם ישמור ויציל. מה היא עושה? מעכבת את הגאולה, גורמת לצרות, לתאונות דרכים, למחלות, כל הבעיות והצרות. אומר הזוהר הקדוש, באים מזרע לבטלה. מי עושה את כל זה? כשבחורה מחתיאה גבר בזרע לבטלה. מה זאת אומרת, מה אני עושה? פגעתי במישהו, עשיתי מרע למישהו, את מחתיאה יהודים בפריצות, מוציאה להם את העיניים, הולכת בפריצות. איך יהודי לא יחיתה? מה יעשה הבן ולא יחיתה כשאת הולכת בפריצות? הקדוש ברוך הוא אמר, אישה נשואה תכסה את ראשה, אישה רווקה לא מכסה את ראשה. אישה נשואה חייבת לכסות את הראש שלה. אישה שלא מכסה את ראשה, ואדרבה, לא רק שלא מכסה את ראשה, היא גם שמה פאה ומחתיאה את הרבים, רחמנא ליצלן. רחמנא ליצלן. מי רבותיי שמחתיא את עם ישראל בזרע לבטלה? מי שמזלזל בשמירת הברית, שאומר, מה זה שמירת הברית בכלל? מה זה שמירת הברית? שמירת העיניים, זה דברים שמה בכך? זה אומר הזוהר הקדוש, הכופר הגדול ביותר שיכול להיות בתורה. שפוגמים בדעת, שעושים זרע לבטלה, שמחתים גברים בזרע לבטלה, רבותיי, זה פוגם בדעת. גלה עמים מבלי דעת. איך בן אדם יכול לשמור על הדעת שלו, על הקדושה, בחורה על הצניעות? על ידי ספר הזוהר הקדוש, על ידי רבנו אריה הקדוש, שאדם לומד את הפנימיות, יודע כמה זה חמור לעשות זרע לבטלה, שהזוהר הקדוש אומר, כל מי שעושה זרע לבטלה, אין לו חלק באלוקי ישראל. איפה תשמעו כאלו דברים מזעזעים? כי רבי שמעון בר יוחאי ידע, ברגע שאדם פוגע בברית, הוא לא יוכל לחזור בתשובה באמת. כל החיים שלו זה שקר אחד גדול. כל שכן מי שמחתיאה את הרבים.